הדובר הבא שלנו, פרופסור הרי גולומב, הוא פרש לגמלאות מאוניברסיטת תל אביב לפני שנתיים, לימד שם בחוגים לספרות, לתיאטרון, למוזיקולוגיה ובתכנית רב-תחומית לאמנויות, והרצה בעשרות כנסים ואוניברסיטאות ברחבי תבל. פרסם מחקרים במגוון רחב של תחומים ונושאים, בעיקר מחזות צ'כוב, שירת אלתרמן, האופרות של מוצרט, פרזודיה עברית, השוואתית, היסטוריה ותיאוריה של תרגום ועוד. את לימודי התואר השני סיים בחוג לספרות השוואתית באוניברסיטה העברית בירושלים 1968 בראשותה של פרופסור לאה גולדברג. הרי אתה בעצמו הציג את הנושא? כי נושא התגלגל ועבר שינויים. טוב, תודה רבה. כמי שעמד על, לא מזמן, על ערס ארגונו של כנס מורכב רב תחומי ורב נושאי ורב מרצי, אני לא עמדתי על כך, לא התעקשתי במסע ומתן עם מארגני הכנס הזה שיזיזו אותי למושב אחר. אני שמח מאוד להיות במושב הזה, אבל מבחינת הנושא, יש מעט מאוד קשר בין מה שאני עומד לומר ובין יצירתה הדרמטית של לאה גולדברג. אז אני פשוט רוצה לומר את ההסתייגות הקצרה הזאת. יתר על כן, זמן שהוקדש לכל אחד מאיתנו 20 דקות הוא זמן בלתי אפשרי להרצאה, ולכן החלטתי לתת שתיים. כלומר, שתי הרצאות קצרות במיוחד, אני מקווה שאני אחלק ביניהן את הזמן הזה שהוקצה לי, ואני שיניתי קצת את הנושא, מה קשובה הייתה הפרופסור לאה גולדברג בקריאתה האקדמית ובכתיבתה השירית. ובכן, אני רוצה לומר, זה תהיה הרצאה של פרופסור, כלומר, אני מדבר על עצמי עכשיו, על משהו מלאה גולדברג המשוררת, משהו ממלכת ואומנות השיר, והרצאה אישית שלי על לאה גולדברג הפרופסור. אני אתחיל בקריאת שיר שאיננו מוקרן כאן, אבל אני מניח שכולכם יודעים אותו וזה יהיה קצר מאוד. עם הלילה הזה ועם כל שתיקותיו, עם הלילה הזה, עם שלושה כוכבים שעבדו בין עצים עם הרוח הזאת, עם הרוח הזאת שעמדה להקשיב ללילה הזה, עם הלילה הזה ושלושה כוכבים והרוח הזאת. שני דברים אני רוצה להגיד בקצרה על השיר הזה. אחד, קצת בעקבות ההרצאה שהייתה אתמול בתל אביב על הפרגמנט השלם או הפרגמנט המושלם, השיר הזה הוא פרגמנט באשר כולו מושא עקיף אחד ארוך, עם הלילה הזה, עם, ולא ברור איפה פה הנושא והנשוא. והנושא והנשוא הם דבר שאנחנו אמורים להשלים, ומבחינה זאת יש פה מתח בין מה שנאמר למה שלא נאמר, וזאת תורה גדולה בפני עצמה. ואחד מן הדברים שחסרים פה כביכול הוא הברה אחת, שאני בגללו, גם בגללה או בעיקר בגללה הבאתי את השיר הזה. כל השיר הוא אנפסט רצוף ללא, שאין בו שקולה, אין בו, כן?
עם הלילה הזה וכן הלאה. עם הרוח הזאת שעמדה להקשיב ללילה הזה. היא יכלה להגיד בקלות להקשיב אל הלילה הזה, למשל. ההברה הזאת שנותנת לנו את הרגע הזה שהרוח עמדה להקשיב ללילה. ולכן אני רוצה, הבאתי את השיר הזה כמשהו על הקשב של לאה גולדברג, שהוא ישמש גם גשר להרצאה השנייה שלי. עכשיו אני רוצה לעבור לשיר שמוקרן כאן. אני, לאה גולדברג עסקה באמת גם במיקרו וגם במקרו שבספרות, אני אסתפק מאוד מאוד במיקרו. בנימין הרשב דיבר על הפרופיל הריתמי המיוחד של לאה גולדברג, שאהבה מאוד לא לממש את הימב הלפני אחרון בשורות של הפנטמטר הימבי. טה-טה-טה-טה-טם, טה-טה-טה-טה-טם. בשיר הזה יש הרבה מזה, אני פשוט ראיתי חובה להזכיר את הדבר הזה, אבל זה לא הדבר העיקרי שרציתי לומר על השיר הזה. כל המילים שמתו בדברי, פרחו בשתיקתנו הנפעמת. קרבת גופות רוגשת ואילמת, הם ית מעמקים של לבשרי. היה וידוי בכל גומה וקמת, בכל חיוך רפה הייתה בשורה, ולגופי גופך אמר שירה בדומיית הלילה הנושמת. מה קשובים היינו? כך תקלוט כשוך סופה אוזנינו שבעתיים כל צליל קטן ופשר הקולות, עד שחרדנו כי הוסר הלוט. עד שנפרדנו חתומי שפתיים. על השיר הזה אפשר לדבר גם שעות, אבל אני רוצה להתמקד בשתי המשמעויות של המילה כל, שאחת מתורגמת באנגלית ב-all, והשנייה ב-every או אפילו each. כל המילים שמתו בדברי, לעומת היה וידוי בכל גומה וקמת, בכל חיוך רפה הייתה בשורה. כעת הפרוזודיה של השיר מבחינה בין הקול הכללי ובין הקול המייחד, על ידי זה שהימבים לא ממומשים במלואם בחלק, בראשונים, וממומשים במלואם בשניים. היה וידוי בכל גומה וקמת, בכל חיוך רפה הייתה בשורה, לעומת כל המילים שמתו בדברי, פרחו בשתיקתנו, לא פרחו בשתיקתנו הנפעמת, אלא פרחו בשתיקתנו הנפעמת. והעיקר, מה קשובים היינו? דיברתי על נושא ונשאו ועל היעדר החלקים העיקריים של המשפט. כך תקלוט, תקלוט זה פועל יוצא. אין לנו עדיין הנושא ואין לנו עדיין המושא. כך תקלוט, כשוך סופה אוזננו הגיע הנושא, שבעתיים כל צליל קטן הגיע המושא. זה הכל במיקרוסקופ. אין, אי אפשר את השיר הזה לראות בטלסקופ, אבל כל דבר, כל פרט קטן מתפקד, יש התפקוד התמטי והתמיכה הפרוזודית בתפקוד הסמנטי של המילים הם מושלמים פה, ואת שתי השורות האחרונות אני מחוסר זמן לא יכול לדבר עליהם, אבל שוב, עד שחרדנו, יש פה גם ניגוד בין המעברות פתוחות להעברות סגורות, שמתו בדברי, לעומת עד שחרדנו, עד שנפרדנו, הגזר דין שבהעברה הסגורה, שבחרוז הפנימי הזה של חרדנו ונפרדנו. תום הרצאה ראשונה. עכשיו, ההרצאה השנייה, אמרתי, הגשר שאני רוצה לעשות בעזרת מושג הקשב. אנחנו ראינו פה את הקשב המיוחד של לאה גולדברג לכל פרט קטן,
גם במעשה השירי שלה, וכך היא הייתה גם בעבודתה כפרופסור באוניברסיטה הזאת, שאני זכיתי להיות תלמידה. וכאן אני עובר לוידוי קצת אישי. אני עובר לוידוי אישי. אני חייב ללאה גולדברג משהו שמבחינת חיי המקצועיים היה ממש דבר אולי המרכזי ביותר בחיי המקצועיים. אני חייב לה את צ'כוב, ובעיקר את הדרמה של צ'כוב. ומי שיודע, מי שלא יודע, אני למרות ריבוי הנושאים שעסקתי בהם בתחומים שונים, הנושא מבחינה מחקרית, הנושא העיקרי שהקדשתי לו את 30 השנה האחרונות, היה הדרמה של צ'כוב, וזה בפירוש בזכות הסמינריון ששמעתי אצל לאה גולדברג בביתה בימי שלישי בשעה 20:00 בין 20:15 20:45 היה מדויק למדי, הדלתות נפתחו בשמונה, עד 20:15 כולם היו צריכים להיות במקום, ב20:15 היא התחילה לדבר, ב10:15 היא סיימה, ואנחנו קראנו באותו הסמינריון, את הסמינריון הזה שמעתי פעמיים, פעם אחת זה היה על שדים של דוסטויבסקי, ופעם על הדרמה של צ'כוב. אני הכרתי את צ'כוב עוד מקודם, ואהבתי אותו עוד מקודם, אבל בעיקר את הסיפורים. את המחזות נפתחו לפניי בסמינריון הזה. כעת, לאה גולדברג לימדה את המחזות של צ'כוב בצורה שונה באופן רדיקלי מבחינת מתודת ההוראה ממה שאני לימדתי את אותם המחזות בעשרות השנים האחרונות. עיקר ההבדל היה בכך שהיא קראה את המחזות, כלומר קראנו בכיתה פסקה פסקה, מה שנקרא close reading, קראנו והיא אמרה משהו על כל מה שהספר במקור הרוסי היה פתוח לפניה, אנחנו קראנו בתרגום העברי ודיברנו על זה עם התקדמות הטקסט. אני עשיתי את זה בצורה של חתכים נושאיים לאורך כל ארבעת המחזות הגדולים, אבל לא זה העיקר. אני רוצה לומר שהתחושת החוב שלי כלפיה וכלפי דברים ששמעתי מפיה על הנושא בכלל לא פוחתת, בגלל במובן מסוים אני רואה את זה גם כהישג של מורה שהתלמיד לא ממש מעתיק אותו, אלא ההוראה משמשת השראה לחשוב, וכל אחד עושה את זה גם כמורה בצורה שמתאימה למזג ולאישיות שלו. אני אזכיר רק דבר אחד, כי באמת זמני קצר ביותר. היא דיברה איתנו בין השאר על הבעיה הז'אנרית של מחזות צ'כוב, שזאת אחת הבעיות הגדולות שהתחבטו בה הרבה, והיא ייחדה את שלוש החיות כמחזה שקרוב ביותר לטרגדיה מכל ארבעת המחזות הגדולים. היא אמרה שאחד הסימנים המובהקים לטרגדיה בדרך כלל זה מות הגיבור, והנה בשלוש החיות אמנם אחת הדמויות טוזנבך מת, אבל זה לא אותו דבר כמו מות הגיבור הטרגי. היא אמרה שבעצם הגיבור של שלוש החיות הוא חלום מוסקבה, והחלום הזה נרצח במהלך המחזה, וזאת בעצם זה הגרעין הטרגדי, אני בכוונה אומר הטרגדי ולא הטרגי, של המחזה הזה, והיו הרבה מאוד תובנות מן הסוג הזה. את לאה גולדברג אני הכרתי כמרצה עוד לפני ש...
נכנסתי לאוניברסיטה, עוד כשהייתי בתיכון שמעתי אותה פעם, וכשהייתי בצבא שמעתי אותה. אני זוכר את הרושם שלי, וזה רושם אישי שלי, יסלח לי כל מי שרשמה ואחרים. היא הייתה אישה לא יפה, בעלת קול לא נעים. ואת שני הדברים האלה, המאזין, לפחות המאזין העומד לפניכם, שכח במשפט השני. כלומר, זה היה דבר ראשון, הייתה ההרגשה הזאת, ואחר כך התוכן של הדברים, ומה שקרן מתוכה כשהיא דיברה על הספרות, השכיח לחלוטין את שתי הדברים האלה, וכאשר כבר היינו בתהליך של לימוד, זה לא התעורר אפילו ברגע הראשון. עכשיו, אני עוד שני דברים קצרים. אני רוצה להזכיר משהו שאני חיפשתי ולא מצאתי. זכור לי ששלמה גרודזנסקי כתב עליה, אני לא יודע אם זה היה בדבר או באמות, כתב עליה שהיא הייתה טיפוס אידיאלי של קורא. של קורא, הוא כתב עליה את זה בחייה, בתגובה על משהו שהיא פרסמה, של קורא אינטליגנטי, נבון, רגיש, משכיל, וזה בפני עצמו דבר לא מבוטל, ואת הדבר הזה אנחנו ראינו היטב, ואני רוצה לסיים בשתי ציטטות מתוך דבריה על צ'כוב. מתוך הספרות הרוסית במאה ה-19. לדבר על צ'כוב קשה, אולי קשה יותר מאשר על כל סופר אחר. הוא נזהר כל כך בשימוש במילים, שנה כל מילה מיותרת, וכאשר מדברים או כותבים עליו, יש הרגשת אי נוחות. אי אפשר למעט במילים, וכשמרבים במילים, נראות רבות כמיותרות. לכאורה הכל ברור אצלו, אך ברור שהכל מרומז. סופר זה דייקן וקפדן, המעדיף לשון נבשה ושונא כל פרטנזיה לפיוטיות, קרוב בכתיבתו לכתיבת משורר יותר מכל פרוזאיקן אחר. סבורה אני שרבים האוהבים את סיפוריו קוראים אותם כדרך שאני נוהגת לקרוא אותו כל חיי, כמו שקוראים שיר, בציפייה לשורה האהובה, ותמיד באותה שמחת הפתעה שמצאו אותה, כדרך שאנו שמחים למצוא את השורות האהובות עלינו, אפילו בשירים שאנו יודעים בעל פה. ועוד מתוך מאמרה בספר אומנות הסיפור, אחרי שהיא משווה בין צ'כוב ובין סיפור של קת'רין מנספילד, של ההשוואה הזאת, שהיא אגב מעניינת בפני עצמה, אני ודאי לא אכנס כאן, היא אומרת כך, את ההבדל בין שני הסיפורים הללו אפשר להסביר רק עד אותו גבול שהסברנו. ייתכן ואפשר היה למצוא עוד כמה הוכחות קטנות נוספות, אבל אלו אינן מעלות ואינן מורידות, שכן בסופו של דבר, בעומדנו לפני יצירה אומנותית, אחת היא עם תמונה או שיר או סימפוניה או סיפור, הניתוח שלנו נעצר תמיד באיזה מקום לפני הלא נתפס שביצירה האומנותית, לפני כוח השכנוע שבסגנונו של הסיפור, שהוא אישיותו, לפני מה שנקרא במילה הסתמית כישרון. מי שראה את הדוד וניה או זוכר את הדוד וניה, תשימו לב למילה כישרון שמשתמשים בה במחזה הזה. כן, שצ'כוב משתמש בה, המילה כישרון, לפני אותו דבר המתחמק מכל ניסוח, שהוא המעורר את עיקר תגובתו היוצרת של הקורא הטוב. שימו לב, תגובתו היוצרת של הקורא הטוב. ופה עלינו להניח את הכלים, כלי העזר של הניתוח הספרותי, המסוגלים לשמשנו רק עד גבול מסוים, ולפנות אל העיקר שבסיפור. אל היצירה עצמה. כזאת היא הייתה כחוקרת בכלל, כזאת היא הייתה במיוחד כחוקרת צ'כוב, ואת מורשת הקשב הזה, אני חושב שהיא הנחילה בכתביה, והנחילה עוד יותר למי שזכה גם לשמוע דברים בעל פה מפיה, וזה בדרך הטבע מעיין שנסתם. תודה.